שלום, זאת אלנים. לכל אלה שחברים שלהם שואלים אותם בכיתה איך מגיעים אלינו, אז התשובה פשוט פשוטה. בגוגל! טוסטר, אתה מוכן? נולד לי שמוכן. תנו לי צדיק. מקליט צדיק. תנו לי וב. מקליט גם וב. תנו לי צדיק למטב. מקליט צדיק למטב. ומקיבלו. שוללת. הרשמים. שוללת. רגע, מה? שוללת. מה, ברצינות? שוללת. מה, ברצינות? ברצינות? זה המתקן שגיאות האוטומטי. מוחק, מוחק, מוחק! תנו לי צדיק למטר! מקליט צדיק למטר! ומקים עלו! האם התכוונת לצלצלת? תקליק נקסט! ומקים עלו! האם ברצונך שמחשיכה איזה מילה זו מעכשיו? כן, כן, כן! ומקים עלו! האם אתה בטוח? אני בטוח! אני לא בטוח שבטוח! אז תהיה כבר בטוח! אני בטוח שבטוח, אני בטוח בשושלת! שוללת! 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 שוללת!